קודם כל רע, מה זה רע? קודם כל בהתחיל ברע. דיכאון חרדה, נגיד דיכאון חרדה, זה צורות שונות של רע. נכון. מה זה רע? מה המהות של הרע? זה הבדל בין המציאות לבין הרצון שלי. גודל הקונפליקט. גודל הקונפליקט, כן. אוקיי, בין מה אני רוצה לבין הרצוי למצוי. נכון, נכון. אוקיי, יפה, יפה. עכשיו, מה זה דיכאון? דיכאון זה שאני לא... שהרצוי והמצוי רבים ביניהם מתי? בזמן אמת. תגידי בשפה שלך, אני רוצה שתביני את זה. אני הבנתי את זה. אז תסבירי. עכשיו אני הבנתי את זה, וכשאני צריכה להסביר לך אני מסתבכת. כי את מפחדת, אולי תגידי את זה לא נכון. נכון. יפה. מסקנה, תגידי איך שבא לך. אוקיי. זה לא בחינה, זה לא שאני צריכה... אני יודעת, אבל זה מלחיץ אותי. עד אז מה? זה מה יש. בסדר, הוא מלחיץ אותי. חלק מהחיים. נכון, אז אני צריכה להתמודד עם זה. או שלא. את צריכה או רוצה או יכולה? אני רוצה, אני לא רוצה, אני חייבת. את לא חייבת כלום, תמשיכי קדימה. נמשיך. מה זה דיכאון? מה זה דיכאון? מה זה חרדה? אוקיי, אז דיכאון זה כשיש קונפליקט בין הרצוי למצוי, נכון? כן. אוקיי. ושזה בעצם הרע, לא? מה זה רע? זה מה שאמרתי עכשיו. רע זה שאני רוצה וקורה אחרת, זה כל הסיפור. טוב, אני אסביר את זה במילים שלי וזהו. יפה אמרת. אוקיי. אז רע זה כשאני רוצה משהו אחד וקורה משהו אחר. יפה. אוקיי. וזה רק באופן כללי. וזה באופן כללי. מה זה דיכאון? דיכאון זה שיש משהו שאני לא... משהו שקורה ואני לא רוצה אותו. יפה. ואני נכנס לדיכאון. וחרדה זה כשיש משהו שאני... אולי לא רוצה אותו בעתיד, בזמן מאוחר יותר, ואז הוא מכניס לך עולה. זה דיכאון שהחליף צורה. עבר בתאריך אחר. נכון. בדיוק, אם אני לוקח, אם לוקחים את הדיכאון ודוחפים אותו לעתיד, אז קוראים לזה חרדה. נכון. זאת אומרת, אם כרגע, את אומרת, נגיד, אני רוצה שהאייפון יהיה לי, ויש לך אותו, אז הכל בסדר. אבל אם את אומרת, אני לא רוצה שיגנבו לי אותו בחרדה. אם גנבו לך אותו, אז את בדיכאון. נכון. אם כרגע גנבו לך אותו, את בדיכאון. אם את מפחדת שיגנבו לך אותו, את בחרדה. הבנו? נכון. עכשיו, קודם אני הסברתי עוד משהו. אני הסברתי על הקטע של איך חרדה נוצרת מדיכאון ודיכאון בחרדה. הסברתי עוד משהו, להתרכזי. לפעמים, יש לבן אדם דיכאון מעצם זה שהוא בחרדה. לדוגמה. האייפון אצלך כרגע? כן. עכשיו, נגיד שאת מפחדת שיגנבו אותו, ואת נכנסת לחרדה, אולי יגנבו לי את האייפון, לדוגמה. אז לפעמים החרדה כל כך גדולה, אולי יגנבו לי את האייפון, שאת נכנסת לדיכאון מזה שאת בחרדה. זאת אומרת, רע לך כרגע מזה שאת בחרדה. זאת אומרת, את אומרת, אני לא רוצה להיות בחרדה, ואני בחרדה, ואז את בדיכאון מזה שאת בחרדה. עכשיו שימי לב, זה לא שאת בדיכאון מאותה סיבה שאת בחרדה. את בחרדה שלא יגנבו לך את האייפון. עכשיו, בדיכאון, לא בגלל שגנבו לך את האייפון, את בדיכאון בגלל שאת בחרדה. אומרת, רע לי מעצם שאני בחרדה. ולפעמים זה אחרת, לפעמים החרדה נוצרת מהדיכאון. לדוגמה, נגיד גנבו לך את האייפון, את בדיכאון, אה, גנבו לך את האייפון הזה, ועכשיו את מתחילה להיכנס לחרדה, רגע, מה יקרה אם הדיכאון הזה ימשיך? כן. אז בעצם נוצר חרדה מעצם שאת בדיכאון. אוקיי. שזה לא בהכרח, תסביר את זה. את הדיכאון בחרדה, חרדה בדיכאון. אוקיי. איך יכול להיות מצב שבן אדם בדיכאון, ומעצם זה שהוא בדיכאון נכנס לחרדה, הוא נכנס לחרדה מעצם זה שהוא בדיכאון? דיכאון, בן אדם נכנס לחרדה מדיכאון, שהוא חושב שהוא לא יצא מהדיכאון. הוא חרד מעצם התחושת הדיכאון. נכון. הוא בדיכאון שלו, מעצם זה שהוא בדיכאון נכנס לחרדה. נכון, הוא מפחד, אבל זה לא רק זה, זאת אומרת, הוא לא רק בזמן אמת מפחד, הוא מפחד שזה גם לא ייגמר. כן, לא, בזמן אמת אין מה לפחד. נכון. אתה לא יכול לפחד מזה שכרגע קורה משהו. אתה יכול לפחד מההשלכות של מה שיקרה. נכון, נכון. אז בעצם זה מה שיוצר חרדה. נכון, בדיוק. זה מה שיוצר חרדה. נכון, תפוך שאתה בחרדה במשהו שיקרה, וזה מכניס אותך לדיכאון. איך זה? בחרדה שלא יהיה לך, נגיד, תסביר, תני דוגמה נגיד לחרדה, בחרדה שאתה תהיה חולה, ואתה נכנס לדיכאון מזה שיש לך חרדות. כן, שאתה מפחד שזה גם, זה לופ, בכיוון אחר. כי לא הייתי בשניהם, בסדר. אוקיי, איך יוצאים מחרדה מדיכאון? זה קודם כל תמונת המצב. אני לא, כן, נכון, אבל אני רוצה כאילו אולי להבין קצת יותר מזה. אני לא רוצה להתעסק כאילו בסימפטומים, אתם מבין, כאילו לכל הסימפטומים, כי אם לא מטפלת בשורש, שלא יודעת מה נגיע אליו, אז... אנחנו נכנס פנימה. כי מה שאני ראיתי... תכווני אותי, אוקיי. מה שאני ראיתי, מה שאני הבנתי ממך, שאין לי מושג מה זה בעצם היה,
אבל זה שחרר אותי מפחדים ש... של שנים שלא הצלחתי, כדורים, טיפולים, עכשיו לא בדיוק במה זה נגע, זה משהו... משהו בתת מודע כזה. כן, משהו הסתובב שם. אז בואי נעמיק יותר פנימה, מה את רוצה להבין? מה את רוצה להעמיק? את רוצה להעמיק? עכשיו תבחרי. אוקיי, אני אגיד משהו, אני אוקיי. אני יכול להעמיק מאיפה ברצונות, כן, מה את רוצה? אני לא רוצה לפחד מאנשים. אוקיי, אז אני אסביר לך איך לא מפחדים באופן כללי. כן. אז תרביש את זה על אנשים. אוקיי. הגיוני? לא. למה לא? כי אנשים זה אנשים, דברים כלליים, אני לא אוהב... לא, לא איך לא לפחד משולחן, איך באופן כללי מתמודדים עם פחדים. אה, אוקיי. אז למשוואה נכנס את המילה אנשים. כן, למה תגידי על פחדי? לא. אז אוקיי, בואי נגיד ניקח דוגמה ספציפית של פחד מאנשים. כן. נגיד מה פחד מאנשים. נגיד לך את מה שהבן אדם הקודם אמר לי לפני שישב פה. כן. מפחד מה חושבים עליו, מפחד שיפגעו בו, מפחד חשדן, כל מיני כאלה. אז אני כן אוסיף עוד דברים לשומת. זה, ואפשר עוד להוסיף. כן, בסדר, זה פחות או יותר. כן, נכון. יש לך מקריא לך מהגר. יש לך את כולם, לא? כן, מקריא לך מהגר, אבל זה שעשר, מה? מה אמר לי את אותו סיפור? אוקיי. לא מיוחדת, בקיצור. לא, זה לא אותו דבר. אז כשהוא בגיל יותר מאוחר, הם תסביכים יותר גדולים, אותו הסיפור. אוקיי. עכשיו, בואי ננסה להיכנס לתוך... בתוך הפחד מאנשים. כן. תני דוגמה לפחד, תקשיב. אני זוכרת את המורה רותי הנאצית. מה הייתה? לא סתם, היא התחילה את כל הסיפור. אה, הנה, דרך אגב, גם הוא סיפר בבית ספר, הנה, מלך הכיתה. היא הקית, היא הייתה שכנה שלי. בסדר, בסדר, זה הכל סיפורים. בכפר אשכנזים, נו, כן. אוקיי, זה הכל סיפורים. בואי נהיה ב... אבל לא סיפורים. לא, בסדר, אני אומר, בסוף צריך לפתור את זה. נכון. את רוצה שעכשיו לכתוב מגילה, כמה ראה לך שהיא ילדה, ויש ממחטות, מגילה חכום, הייתה אישה רעה. למה שאת ממחטות? טוב, נו די, אני עכשיו לא רצינית, בוא נתרכז. מה רבה לא רצינית? לא, זה, אני אתפע, אני נקראת ממך שאתה מדבר, אני נקראת ממך, אתה מצחיק אותי, חוסר סבלנות שלך. אבל... חוסר סבלנות? לא, לא בקטע רע, בקטע של נשיר, יאללה, יאללה, נו, כאילו יאללה. מצחיק למתפנים, יאללה, סגור את העניין. זה נחמד, זה נחמד. כן, כן. אוקיי, אני לא רוצה שיתאהבו בי, לכן אני מביא את הפתרון יותר מהר. כן. ממה שזה נכון. אוקיי. יאללה. תסתכלי, תראי. אוקיי, בואי נדבר על פחד מאנשים. תני דוגמה, לדוגמה, אני רוצה כרגע לקחת איתך פחד ולבדוק מה יש מאחוריו. מה יש מאחורי הפחד הזה? לא להגיד לך לפחדים אנשים, כי זה חשיבה, כי זה די מטופש, כאילו, זה לא אומר כלום. זה כמו להגיד שאתה נמוך, ואת אומרת, אני לא מגיע למדף, תהיה יותר גבוה. תאמין שאתה גבוה, תקום בבוקר, תעשה נשימות, אני גבוה, אני אגיע למדף. סתם, אני אגיד, אבל לפעמים נגיד לך, אם אני דרך לדבר בחרדת בחינות, פשוט תדמי שתצליח, תדמי שזה, זה לא נכנס, מה זה נכנס לך, אבל... לא, אני לא אביא דוגמה, אני אגיד לך מה כאילו, במה זה נוגע בעצם? אני רוצה לעשות משהו, אני אסביר לך מה הרעיון. הרעיון אומר, במקום להגיד לך, תפחדי מה, לנסות לחשוב בצורה רציונלית ואמיתית, עם הדגש על המילה אמיתית, כי רציונלי, לא יודעת, רציונלי, כל אחד יגדיר לעצמו משהו אחר. לחשוב בצורה כמה שיותר אמיתית, על הסיבה שבגללה את מפחדת מהדבר, ואז הדבר יקבל פרופורציות, ואז לא תפחדי. או תפחדי כמה שתרצי. אוקיי. הרעיון הוא לקח עלינו מנהיגית שאת מפחדת מכך שיגידו לך שאת לא שווה. כן. דוגמה? כן. נגיד. נגיד, מפחדת שיגידו לך שאת לא שווה. כן. עכשיו, גם תסתכלי טוב, תראי. אם יש לך רצון שאומר אני רוצה שיחשבו שאני שווה, בעלת ערך, נגיד, פלוס, תקשיבי טוב טוב, איך עובד המוח. אני רוצה שיחשבו שאני שווה. פלוס, אני מבינה, שאולי לא יחשבו שאני שווה. יודעת מה, בואי נעשה את זה ספציפית, תראי. אני רוצה שיחשבו שאני שווה. כמה את מזדהה עם המשפט הזה? מ-1 עד 100? כמה חשוב לך שיחשבו שאת... 90. מה הסיכוי שאת חושבת שיחשבו שאת לא שווה? באמת? כאילו, אפס.
לא, זה לא, אז, לא, בסדר, באמת, אבל בזמן אמת. בזמן אמת? כן. יותר. דברי, זה משפר, משפר. לא הבנתי. אני רוצה שיחשבו שאני, נגיד יפה. כן, אוקיי. אני מפחדת שאולי יגידו שאני לא יפה. אוקיי. כמה את רוצה שיגידו שאת יפה? דווקא על זה אתה עכשיו נתקעת? סתם, דוגמה. לא, אבל זה אישו רציני. ברור, את לא יודעת שאני יודע שאת בחורה? כמה אישו רציני? כל בחורה זה אותו דבר. לא נכון. לא מה שאת מכירה. תתפלא. אוקיי. זה אותו בביזנס, זה אותו דבר. כן? אני יודע, נו, מגיעים אליי, נכון. אוקיי. אז אני ידעתי, רק לא רציתי ישר להגיד לך את זה בפנים. אני ידעתי איתך כזה כאילו סוף. אז זה אישו שזה לא מפריע לי. זה ברור, זה ידוע, זה לא עולה. כן. נכון. מה יותר מאוד? כי זה ידוע, זה דברים מוזרים. אוקיי, אני רוצה שחברו שאני שווה. כן. אוקיי, שאני נגיד נראה טוב. בסדר, שווה, זה... שווה בכל המובנים, אוקיי. מאחד עד מאה, כמה את נותנת לו ציון? מאה. מאה. כמה אני רוצה? אז זה מאה. את לא מוכנה, כאילו, מבחינתך היא אומרים לך שאת לא שווה, את מתאבדת? כן, לא, אל תשאיר את זה למה, תגיד 99. כי 100 פירושו, כי אם את מפחדת 100, אז אם יגידו לך, זה פשוט יקפצי. אז זהו, כי בגלל זה לא הבנתי, עכשיו אם אתה שואל אותי על האורץ, אני גם אומרת 100. זאת אומרת, כאילו, אני גם... אתה מאוד מאוד מאוד, 100, אוקיי, כמה סיכות חושבת שגידו לך שאת לא שווה? בסיטואציה חברתית, נגיד שאת מפחדת, בואי תדמייני... תשמע, זה לא קורה, בדמיון שלי זה קורה כל הזמן. בדמיון, תדמייני שעכשיו את הולכת לסיטואציה חברתית, ואת מפחדת ללכת, כולי יגידו לך שאת לא מספיק נראה טוב, או לא מספיק שווה. כן. נגיד, כמה את חוששת שזה יקרה? אז... טוב, הרבה. 70? 80? 90. 90. עכשיו אני רוצה להסביר לך משהו, איך מודדים יש מד חרדה. לוקחים ככה, לוקחים מה אני רוצה שיקרה, מה אני חושבת שיכול לקרות, הפוך ממה שאני רוצה שיקרה, ומכפילים אותו אחד בשני. זאת אומרת, אם נגיד, אני רוצה שיחשבו שאני שווה בעוצמה 90, ואני חושבת שלא יחשבו שאני שווה בעוצמה 90, אז תעשה 90 כפול 90. כמה זה? זה כאילו כבר לכיוון המאה. כמה שזה יצא. עכשיו, לעומת זאת, לכיוון האלף פרגע, לעומת זאת, אם נגיד, את אומרת, כמה חשוב לי שיחשבו שאני שווה? 20. כמה אני חושבת שיחשבו שאני לא שווה? גם 20. אז אין הרבה חרדה. תגידי, ככל, תקשיבי טוב, ככל שהמספר גדול בצד ימין או בצד שמאל, ככה חרדה עולה. זה כמו שני פרמטרים, שני פרמטרים שהקונפליקט ביניהם יוצר את החרדה. אוקיי, בום. כן, אבל אני מזוהר את הפרמטר. פרמטר ראשון, כמה אני חייבת, שימי לב, עכשיו אני עובר לך למילים, חייבת ואפשר. כמה נראה לך שמחויב, כמה אני חייבת שיגידו שאני שווה, וכמה אני חושבת שבטוח יגידו שאני לא שווה. ככל שיותר, את אומרת, מחויב שאני אגידו שאני שווה, לא, רגע, תביני. אז זה תמיד אותה עוצמה, לא? לא, יכול להיות מצב שבן אדם אומר, תראה. רק שהוא מרגיש עם עצמו מולה, אבל לא אכפת לו בעצם מה אומרים, אז אין חרדה. לדוגמה, לא, רגע, לדוגמה, נגיד דוגמה. בן אדם אומר, אני מאוד לא רוצה למות, אבל אני לא חושב שיש סיכוי שאני אמות. לכן הוא לא בחרדה. בוא נגיד בן אדם שאומר, אני לא כל כך רוצה למות, אבל אני בטוח שאני הולך למות. זה בחרדה. אבל אם אתה גם מאוד לא רוצה למות, ואתה גם בטוח שאתה הולך למות, אתה מת מהחרדה. בום, כן. זאת אומרת, יש כמה חשוב לך שיקרה משהו מסוים, וכמה את חושבת שזה יכול לא לקרות. אוקיי, תסבירי את זה. צריכה להסביר עכשיו? את לא צריכה. את יכולה. אני לא יכולה. לא יכולה. אני יכולה, אבל אני... תסבירי, תגידי מה הבנת, נו, תשתפי אותי. הקונפליקט, קודם כל, בואי נתחיל מהתחלה. הקונפליקט הוא בין מה שאני רוצה שיקרה, לבין מה שאני חושבת שיקרה אחרת. אוקיי, נכון. אני רוצה שיקרה א', ואני חושבת שיקרה... הפוך. נכון. את ההיפוך שלו, קוראים לזה היפוך. כן. אני רוצה להיות בריאה, מפחדת שאני יכולה. עכשיו, כמה את חושבת שיש סיכוי שתהיה יכולה, כמה חשוב לך להיות בריאה, ככל שזה עולה, אז החרדה עולה. אוקיי. אם אני מאוד רוצה להיות בריאה, אבל אני לא חושבת שיש סיכוי שאני יכולה, אין חרדה גדולה. אם
אם בכלל גם לא אכפת לך להיות בריאה או חולה, גם החרדה יורדת. Mm-hmm. אבל אם את אומרת, אני מאוד רוצה להיות בריאה, ואני מאוד חושבת שאני הולכת להיות חולה, אז את מאוד בחרדה. Mm-hmm. תסבירי את זה. כנה לגבי דיכאון, לקבל כל דבר. אוקיי, אז לדוגמה, שווה, יש לי רצון, יש לי רצון להיות שווה, ויש לי היפוך שלו. להיות לא שווה. להיות לא שווה. חסרת ערך? חסרת ערך. כן. אוקיי. נניח, כן. עכשיו, אוקיי. עכשיו, ככל, במה זה תלוי עוצמת החרדה? ככל שה, בוא נגיד, המספר יותר גבוה. איפה? אוקיי, הרצון יותר גבוה. יותר מחויב. יותר מחויב. ובדרך כלל... פלוס רמת הספק שלך... בדרך כלל הפוך, אבל... פלוס רמת הספק שלך לגבי כמה סיכוי שיקרה הפוך. אוקיי. וזה לא רק כמה חשוב לך להיות שווה, זה גם כמה את מבינה או חושבת שאולי לא תהיה שווה. אוקיי, נכון, כי בעצם זה אחד, זה אחד תלוי בשני. יפה, למה תסבירי? זה כי... אחד תלוי בשני, כי אם, אם בעצם, לא הייתה שאלה, זאת אומרת, אם הייתי מרגישה שאני שווה, אוקיי, לא היה... נגיד שהיה לך מאוד חשוב להיות שווה, אבל היית אומרת בטוח שאני אהיה שווה. אז זה בכלל אין שאלה, כאילו אני לא, אף אחד לא... או הפוך, או הפוך. אם היית אומרת לא חשוב לי להיות שווה, ובטוח שאני לא אהיה שווה, גם אין בעיה. נכון. אם היית אומרת, אני יודעת מראש שהם יצחקו עליי, אבל לא אכפת לי שהם לא שווה. אוקיי, נכון. אין לי שום בעיה, מה, אני מכוערת שום בעיה עם זה, נגיד. אוקיי. אין בעיה. אוקיי. או הפוך, אם את רוצה נגיד שלי או שאני נראה טוב, ואת אומרת, אני יודעת שהם יגידו שאני נראה טוב. אין בעיה. אבל אם את אומרת, אני רוצה שיחשבו עליי משהו, ואני חושבת אולי יחשבו עליי הפוך, אז ככל שיש, אני שואלה, כמה סיכוי יש שיצחקו עלייך מאחד עד 100x? כמה חשוב לך שזה לא יקרה? וואי, ככל שהמספרים יותר גדולים ככה חרדה עולה. נכון, אבל אני רוצה להבין מעבר, למה זה בכלל קיים? חכי, אנחנו נכנסים לאט לאט פנימה. אוקיי. בסדר, אני מבחינתי עד שתהיה אלוהים. בסדר? סתם. אנחנו נכנסים לאט לאט. אוקיי, עכשיו. אז מה הבנו? עכשיו, מה זה דיכאון? דרך אגב, אותו דבר. כמה אני רוצה שזה יקרה, כמה קורה הפוך. ככל שאת רוצה, זה, הכל השאלה אם זה על עבר, על עתיד או הווה. אם בהווה את מאוד רוצה שיקרה משהו, וקורה מאוד הפוך, אז את מאוד בדיכאון. נכון. זה בדיוק אותו דבר. רק אם אנחנו לוקחים את זה לעתיד, זה חרדה, להווה, זה דיכאון. זה כל הסיפור. אוקיי. עכשיו בעצם איפה אנחנו הולכים מכאן? אנחנו הולכים ל... אמרת, אני רוצה לא לפחד מהאנשים, נכון? בואי כן. בוא נצמד לתוכנית המקורית. כן. עכשיו בואי נראה. יש לנו שתי דרכים. לפחד יש שתי רגליים. אחד, מה אני רוצה שיקרה. שתיים, מה אני חושבת שיקרה. כן. לדיכאון יש גם שתי רגליים. מה אני רוצה שיקרה. שתיים, מה אני חושבת שקורה. כן. נכון? כן. עכשיו, יש דרך... לחסל את הפחד או את הדיכאון על ידי שנותנים מכה לאחת מהרגליים של החרדה, לצורך העניין או של הדיכאון. עכשיו, מה זה רע באופן כללי? מה אני רוצה ומה קורה? אוקיי. מה אני רוצה, מה קורה, לא מסתדרים? זה רע. אם זה בהווה קוראים לזה דיכאון, אם זה בעתיד קוראים לזה חרדה. יפה. עכשיו השאלה היא כזאת, נגיד שאת רוצה ללכת לאיזה אירוע, בוא ניקח דוגמה ספציפית, רוצה ללכת לאיזה אירוע, ואת נכנסת לחרדות, מה יגידו, איך אני נראית, נכון. או כמה אני שווה, או כמה אני נחמדה, או כמה לא יודע מה. כן. עכשיו השאלה היא איך מורידים את החרדה הזאת, או נגיד שאת צריכה לדבר לפני לא אנשים. לא עושים דיים. לא, אבל איך, טוב, אז בוא נגיד לך אבל אני עשיתי את זה. וזה לא עבד. זה עבד. השבוע... לא, לש... השאלה, אוקיי, בסדר, תקשיב. איך אנחנו עושים לדבר לנסים? אנחנו מנסים את עשית את מה שבאת ממני דרך האתר, וזה עבד לך, אבל בואי ננסה לנתח מה באמת עבד שם, כדי שתדעי לך. עכשיו אני מפחד לנתח, כי אז אני אחזור עוד פעם למצב שהייתי. לא, זה לא עובד, אני אסביר לך בדיוק מה קורה במוח שלך, תבין מה עובד במוח, תקשיבי. את אומרת שעשית משהו בשבוע האחרון, ראית באתר, עשית משהו שהוריד לך את החרדה בצורה דרסטית. עכשיו השאלה היא כזאת, מה לדעתך עשית? יש שתי אפשרויות, או שפחות חשבת שיש סיכוי שזה יקרה, או שפחות היה אכפת לך שזה יקרה. שני. יפה. אני רק מנסה להסביר לך את הרציונל מאחורי הסיבה שלא פחדת. יש אחד שאומר, אתה יודע, למה לא פחדתי? כי התאפרתי יותר. כי שאלתי חברות לפני האירוע. אחד. יש, לא, הכל אותו דבר, אבל פשוט אמרתי לא אכפת לי מה יגידו. יפה. עכשיו השאלה היא בעצם,
זאת אומרת שהחרדה שיש לה שתי רגליים, אחד זה מה אני חושבת שיקרה, שתיים זה מה אני רוצה שיקרה, פשוט מה אני רוצה שיקרה ירד למטה. זאת אומרת, מה אני חושבת שיקרה פחות עניין אותך, כי לא אכפת לך מה יקרה. נכון. במובן שלא אכפת לי מה יחשבו עליי. נכון. זאת אומרת שהחרדה אצלך נחלשה, כי את הבאת לידי ביטוי בתוכך את הקו החשיבה שאומר, לא, זה לא מחויב שיחשבו שאני שווה. אם יחשבו שאני שווה, יחשבו, אם לא יחשבו, לא יחשבו, מה הבעיה? נכון, אבל מה שאני לא מבינה, כאילו איך זה קרה, כי... אצלך זה קרה מזווית אחרת, אצלך זה קרה מהזווית שאת אמרת לי קודם, שאת התחלת לדמיין, נגיד שזה כמו חלום או כמו משהו כזה. משהו כזה? נכון. זה משהו אחר. בגלל שזה כמו חלום, לכן זה לא משנה מה חושבים עליי. נכון, אין משמעות. כן. זה כמו לבצרת. נכון. עכשיו בואי ננסה להבין מה יש מאחורי הסיפור. עכשיו בלי קשר לחלום או מציאות. כן. בואי ננסה להבין... מה יש מאחורי המחשבה שאומרת, אני רוצה שיחשבו שאני שווה? מה יש מאחורי? מאיפה מגיע המחשבה הזאת, אני רוצה שיחשבו שאני שווה? תראי, אני רק רוצה להסביר משהו. אם אומרים לך, נגיד, את אומרת למישהו, אני מפחדת, אז הוא אומר לך, טוב, תגידי לעצמך, אני לא מפחדת, זה לא עובד, למה? כי צריך ללכת לשורש, או שתשכנעי את עצמך שאין סיכוי שיחשבו שאת לא שווה, או שתשכנעי את עצמך שלא אכפת לך שיחשבו שאת לא שווה. שזה לא... זה... אבל אם לא תעשי אותם, את לא יכולה להגיד אני לא מפחדת, אני לא מפחדת, כי אתם מפחדת. אבל מה שאתה אומר, בעצם, אם אני אומרת אין סיכוי, שיגידו לי כזה... השאלה, את מאמינה בזה. זה. עכשיו... אני צריכה בעצם... להגיד את מחר, אין סיכוי. זה משמר את החרדה. כי אני תלויה בעצם בדעה של בן אדם אחר. אבל גם אם את אומרת לא אכפת לי מה יחשבו, גם מה זה משמר את החרדה? למה? את אומרת, פתאום כן יהיה אכפת לי. אבל לא אכפת לי. כרגע. נכון. אם פתאום יהיה אכפת לי. אז אני אגיד שלא אכפת לי. לא, זה לא אכפת. רגע, שנייה, את אומרת משהו אחר. את אומרת, השאלה איפה הפוקוס נמצא. הפוקוס נמצא על מה קורה, או על מה אני מתייחסת למה שקורה. נכון. את אומרת שמבחינתך, במה שקורה לך, יותר קל לך להגיד, לא אכפת לי שזה קורה, מאשר שזה יקרה ולהגיד זה לא קרה. נכון. כי את יכולה להגיד, תראה, אם ירקו עליי, אני לא יכולה להגיד לא ירקו עליי. יכולה להגיד שאני... אבל אם ירקו עליי, אני יכולה להגיד אז מה אמרו לי, שאני זבל, אז אני זבל. נכון, אז אני זבל, סבבה, מגניב, יופי. כי אני החלפתי את המושגים. אוקיי, מה אני עשיתי? אמרתי, אוקיי, נניח שאני טיפשה. אוקיי, נניח שאני טיפשה. אחרי אני אומרת שטיפשה זה סופר חכמה, לדוגמה. למה? אוקיי, שאני מתייחסת לטיפשה כמו סופר חכמה. סתם דוגמה. כן, אוקיי. אז אמרתי, וואי, זה מחמאה. אז אם בן אדם, שני משהו שהסתובב לי, זה פיוז או משהו, כי יגידו לי, בוא נעץ. מה זה נעל, כאילו, עד מה זה טיפשה? אני אומר, וואו, מה זה תודה. ועשיתי כאילו משחקים עם עצמי, ואמרתי, בוא נעשה, זה מגניב הדבר הזה, זה אחלה מגניב. ואז עשיתי בעצם, כאילו, דמיינתי את עצמי, יוצאת מהבית, ונתקלת בכל מיני מצבים שהתריגו אותי לפני זה, ואומרים לי, ואומרת, בוא נעשה, בסדר, מגניב. אוקיי, את נראית ככה, את לא נראית משהו. עכשיו, מבחינתי החלפתי את המושגים פשוט, והמושגים החליפו לי את כל ההרגשה. וזה עבד. עכשיו בואי ננסה להבין מה יש מאחורי מה שעשית. בואי ננסה להעמיק, כן. להבין מה הרציונל, או מה הרציונל מאחורי המנגנון שעשית, מאחורי מה שעשית, בלי להבין פחות. ובין. אה? ובין. אוקיי. תדור רגע. לא, תסתכלי, תראי. באמת, כן, אוקיי. אוקיי, תראי, בואי נדבר על זה לדוגמה. אני לא רוצה שיגידו שאני טיפשה. נכון. נגיד, לדוגמה. אוקיי, עכשיו, ואז מה עשית? אמרת, רגע, טיפשה. יש יתרונות בכלל בלהיות טיפשה. מי אמר שטיפשה זה רעולה, טיפשה זה טוב. נכון. נגיד. שזה דרך אגב, בן אדם טיפש לא הבין מה עשית. בן אדם חכם הבין מה עשית. כאילו להבין שלהגיד שטיפשה זה חכמה, מי היה חושב על כזה דבר? צריך אמור, או שאתה ממש טיפש, כאילו או שעברו אותך לגמרי, או שאתה כל כך חכם, שאתה אומר, רגע, גם טיפש זה חכם, מבית אחר. עכשיו תסתכלי, עכשיו תסתכלי משהו מסוים, תראה. נגיד שאת לא רוצה שיגידו לך, נגיד שלא היית רוצה, לפני שבוע נגיד, שיגידו לך שאת טיפשה, פחד שתצאי טיפשה. פחד שתצאי חסרת ידע, חסרת הבנה, נניח. גם עכשיו יש לי את זה. באופן יחסי. בואו ננסה להבין במה זה תלוי, עכשיו סתכל, תראי. בואו נשאל אותך שאלה, מה האמת? טיפשה, זה טוב או רע? תנסי לחשוב רגע אחד, שאין לך אינטרס כרגע, אין לך אינטרס של חרדה, פחד, בואו נבדוק מה האמת. טיפשה, זה טוב או רע? תראה, טיפשים אין הרבה דאגות, וזה טוב.
אין להם דאגות? לא, לא כל כך. או שיש להם דאגות אחרות? אולי יש להם דאגות של שכל, נגיד ככה. אין להם דאגות של שכל, אתה יודע. הולכים ככה ישר, וזה סוג של... מה זה טיפשות? מה זה טיפשות? בוא נתחיל, מה זה טיפשות? תראה, מה זה טיפשות? כן... גם זה תביר, מה זה טיפשות? מה זה טיפשות? נכון, אם זה משהו כאילו מרכש, כמו השכלה, whatever, לימודים... זה לא בכלל חוכמה. זה בכלל לא חוכמה. לא, יש כאלה שמגדירים את זה כחוכמה. לא. כמה אתה יודע? אז אני גם מגדירה את זה. מי יותר חכם? אתה או ויקיפדיה? אוקיי, אז אני אומרת, אוקיי, אז גם אני מגדירה את זה לפעמים ככה, כי זה דברים שמשדרים לך מחוץ, אוקיי? זאת אומרת, אין מה לעשות, זה עולם... שמשדרים לך, או כמה אתה מזדהה עם מה שמשדרים לך? לגמרי, נכון, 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 נכון. כמה אתה מזדהה? אל תגלגלי אחריות. נכון, אני מגדירה לגלגל אחריות. אז נכון, אז זה עניין של הזדהות, אבל אני אומרת, כאילו, מה זו חוכמה? כאילו מנסה... תשובה, גם חוכמה לא ברור מה זה. נכון. מי אמר, אולי חוכמה זה להיות הומלס. אולי השיח חוכמה זה להיות הומלס. אולי שיח חוכמה זה להיות טיפש. יש קווים ברורים לחוכמה. לא, יש מה בחברה שלנו מגדירים כחכם וטיפש. אבל מה אני מגדירה? זה משהו אחר. מה את מגדירה? חכם זה מישהו ש... זה לא קשור בכלל לידע נרכז, זה קשור לקליטה של דברים, לניתוח של דברים, כל מיני דברים כאלה, אתה מבין? זה לא משהו לניתוח. יכול להיות ביטוח, זה לא משהו נרכש, זה יכול להיות בן אדם שלא למד בכלל, לוקח ומפרק לך דברים בשנייה. לא, אני חושב שזה כן משהו נרכש, אבל זה נרכש בתוך מאמץ פנימי, זה לא נרכש באוניברסיטה. נכון, נכון. זה נרכש מתוך תרגול. נכון, קונפליקטים בדרך כלל. כן, כמה פעמים פתרת קונפליקטים בתוך החל לצורך? נכון, נכון. או במציאות, אז... אנשים מוסבכים בדרך כלל. אנשים מוסבכים. עכשיו תקשיב, עכשיו תתרגזים. כן. ככל שאתה, אני אתן לך דוגמה למשפט. ככל שאתה יותר יודע להעמיק בדברים ולנתח אותם יותר לעומק, ככה אתה יותר חכם. הגיוני לך המשפט הזה? לגמרי. עכשיו, בואי נחשוב האם חכם זה טוב או רע. תלוי למטרת מה, בעצם. אפשר, את רואה זה תשובות חכמות. אוקיי, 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 אוקיי. האם את... אוקיי, למטרת מה? למטרת מה? בשביל להבין את עצמי, זהו. למה את רוצה להבין את עצמך? כן, אני אבין את עצמי, אני אבין את... אוקיי, למטרת להבין את עצמך. לא, בוא נגיד שהמטרה זה להיות מאושרת לצורך העניין. לא. אני כבר רוצאת מזה. רוצה מאושרת? לא, לא, לא. אני רוצאת מהגרות האלה. אני כבר מפחד להגיד את זה. אני אגיד, אני רוצה מאושרת, אני אומר לך. אני לא מחפש את האושר. לא, לא, לא. אז אני אומרת, עכשיו הכל בסדר. כאילו, בסדר. אז טוב, זה לא תמיד עובד. אבל אני מנסה לעבוד על הדברים האלה. אני רוצה להיות מאושרת. מה זה מוצאת מאושרת? מה זה מאושרת? מה זה מאושרת? בדיוק. שאלה באמת טובה. זה לא להיות... זה הדברים שהתחברתי. זה לא להיות מרוצה ממה שנמצא עכשיו. שנייה, בואי תראי מה יש לך עכשיו. מה כל כך רע בעכשיו? אז אני באמת מסתכלת על הדברים, ואני רואה שבעצם מה רע? כאילו מה... אני רוצה להעביר לך מסר. אני רק אחד רוצה לחדד לך נקודה, תקשיבי, תראי. הרעיון שלי הוא פשוט. חכמה, חוכמה וטיפשות, זה שני מושגים יחסיים. נכון. עכשיו, יום אחד אני מאחל לך שתהיה הרבה יותר חכמה, או הרבה יותר טיפשה, אז תביני שאין הבדל מחוכמה לטיפשות. אוקיי. אבל כי אם היית הרבה יותר חכמה, היית מבינה שההגדרה של חוכמה וההגדרה של טיפשות בסוף זאת אומרת, אם בן אדם יהיה 100% חכם או 100% טיפש, הוא יגיע לאותו נקודה. Okay. אם הוא יהיה חכם, נגיד הוא יבין הכל, ואם הוא יבין הכל, לא יהיה לו שום קונפליקט, ואז הוא לא יבין בין דבר ניפוחו, ואז הוא לא יבין שום דבר. בסוף הגענו לאותו נקודה. זה אחדות. כן, אבל מקסימום חכם ומקסימום טיפש זה אותו דבר לצורה. עכשיו תקשיב, תראי. הרעיון שלי, שאני מנסה להעביר הוא כזה, תראי, חוכמה וטיפשות מצד האמת, האם זה טוב או רע? נגיד שאומרים לך את חכמה. עכשיו בוא נלך יותר מזה. נגיד שאת חושבת שאת חכמה או טיפשה, הרי בסוף זה לא משנה. לא אומרים לך, זה משנה מה את חושבת שאת. נכון. ואם אומרים לך את חכמה, את חושבת שאת טיפשה, זה לא עזר לך. נכון. ואם את חושבת שאת חכמה, אומרים לך שאת טיפשה, גם לא אכפת לך. נכון. יפה. עכשיו, אז בואי נדבר מה את חושבת על עצמך. נגיד שאת חושבת על עצמך שאת טיפשה או חכמה. מה את אמורה להרגיש באופן אובייקטיבי? אז אני אתן לך את התשובה. תסתכלי טוב טוב, תקשיבי. באופן אובייקטיבי. כן. כן. כאילו מה באמת את אמורה להרגיש? כן, כן. אם היית מספיק ישרה ואמיתית עם עצמך, מה היית מרגישה? אבל אם זה היה באופן אובייקטיבי, לא הייתי מרגישה משהו בכלל? יפה, התשובה, תשובה, תשובה. אם היית אובייקטיבית ב-100%, באופן טוטלי מוחלט, אז באופן אובייקטיבי 100% אין שום נקודת ייחוס, אז אין מה להרגיש. נכון? גם אין כלום, כי אין כלום למשהו. אין הבדל בין כלום למשהו, אז גם אין להגיד, אין כלום, מה זה כלום?
כלומר, זה ביחס למשהו. זה אין, זה משהו שאתה אומר. אבל אין כלום, אבל כשאין כלום במשהו, אז גם לא שכן להגיד אין כלום. נכון. כי גם מה זה משהו? אין גם את השאלה. מה זה משהו? משהו? יש כלום? מה זה? אפילו להגיד יש משהו בקלופי. עכשיו תקשיב. עכשיו, לעומת זאת, אם את פחות אובייקטיבית, אז האמת היא שיש יתרונות יחסיים בחכמה, ויש יתרונות יחסיים בטיפשה, ויש חסרונות יחסיים בטיפשה, ויש חסרונות יחסיים בחכמה. בעולם הזה. יפה, זאת אומרת. כי רק בעולם הזה אני יכולה להיות סובייקטיבית בעצם. נכון, רגע, אבל מה שאני בא להגיד לך, הרעיון אומר, שהאמת היא, שכשאת חושבת על עצמך שאת טיפשה או חכמה, נגיד שאת חושבת על עצמך שאת טיפשה, נגיד אומרים לך טיפשה, נגיד, מה את אמורה באמת להרגיש כלפי עצמך? תשובה, מהמקום שבה את אובייקטיבית ב-100%, את לא הבנת מה רצו בכלל. מה זה טיפשה? למה, חכם זה שונה, אבל זה אותו דבר בכלל. עכשיו, במקום שאת לא אובייקטיבית ב-100%, אז תלוי. כן. עכשיו, זה תלוי. אם את מספיק, רגע, לא, אני אסביר, עכשיו תראי, אם את מספיק אובייקטיבית, זאת אומרת, נכון, אני גם טיפשה, גם חכמה, ובאופן יחסי יש יתרונות בטיפשה, ויש יתרונות בחכמה. נכון. יש חסרונות בטיפשה, יש חסרונות בחכמה. נכון. כמה יתרונות וחסרונות? אותו כמות. אותו כמות, לא פחות, לא יותר. אם את מספיק תהיי טיפשה או חכמה, תראי שזה אותו כמות חסרונות ויתרונות באותו דבר. זאת אומרת, עוד פעם, אם נגיד אומרים עכשיו חכמה או טיפשה, אז אם יש לנו סקאלה של אובייקטיבי וסובייקטיבי, אתה יודע מה, תסתכלי. אם את אובייקטיבית ב-100%, את לא הבנת מה זה חכמה ומה זה טיפשה, אפילו לא הבנת מה אמרו בכלל. עכשיו, אם את אובייקטיבית ב-90%, אז את אומרת רגע אחד, מבחינה אובייקטיבית, מה האמת? שאני גם חכמה וגם טיפשה, וכל חוכמה היא טיפשות, כל טיפשות היא חוכמה, כי תמיד אפשר להראות שאתה הכי חכם או הכי טיפש, הכי טיפשות, אפשר. ויש יתרונות יחסיים בחוכמה, יש יתרונות יחסיים בטיפשות, ולכן, בסדר. נכון. לא, בסדר, נכון, אני גם טיפשה, אני גם טיפשה, ויש מזה גם יתרונות וגם חסרונות. ואם אומרים לך, כל הכבוד כמה חכמה, את לא מתלהבת מזה. נכון. כן, אני גם, למה? כי אם את מתלהבת מהחכמה, אז את סובלת מהטיפשה. את לא יכולה להגיד טוב, אם אגידו לי שאני טיפשה, נגיד זה לא משנה, אבל אם אני חושב שאני חכמה... זאת העוצמה, רק לכיוון השני. נכון, אי אפשר לעשות מניפולציה. אפשר לנסות, אבל בעיקרון בן אדם אומר, טוב, אז שיגידו לי שאני טיפש, נגיד זה אותו דבר, ושאני חכם, נגיד זה... כי אתה מרמת עצמך. נכון. כמה שאני רוצה שיגידו לי יותר שאני חכמה, ככה אני אתבאס, בדיוק באותה עוצמה שיגידו לי שאני טיפשה. בדיוק, בדיוק. עכשיו, עכשיו, עכשיו. אם את פחות או בין עכשיו תסתכלי, זאת אומרת שאם את יותר... אבל אם את ביניהם בקצה האחרון... לא, אני מבינה. אם את בקצה האחרון, אין הבדל לחוכמה לטיפשות. אם את לא בקצה האחרון, יש הבדל לחוכמה לטיפשות, אבל יש חסרונות ויתרונות אותו כמות בחוכמה וטיפשות. וכל אדם, בכל שלב, בכל זמן, הוא חכם וטיפש באותו מידה. עכשיו, אם את פחות אובייקטיבית, אז זה מתבטא בכך שבעצם את חושבת שיש יותר יתרונות או חסרונות באחד מהצדדים. נכון. אז זה תלוי. אם את חושבת שיש יותר יתרונות בטיפשה, אז אם אני אגיד לך שטיפשה, תהיה לך יותר יתרונות מחסרונות. נכון. ואם את חושבת שיש יותר יתרונות בחכמה, תגידו לך שהטיפשה זה לך יותר רע. נכון. זאת אומרת, הכל תלוי בעד כמה את קרובה למוחלט. אם את קרובה ליחסי, אז תלוי מה חשבת באותו רגע. אם באותו רגע חשבת שחוכמה זה יותר טוב, תגידו לך שהחכמה יהיה לך טוב, תגידו לך שהטיפשה יהיה לך רע. אם חשבת שטיפשות זה יותר טוב, אז אם תגידו לך טיפשה זה טוב, חכמה זה רע. אבל אם את יותר אובייקטיבית, אז זה מתחיל להגיע כבר לשווה. רגע, חכמה וטיפשה זה אותו חסרונות ויתרונות. אם את, ואז את מרגישה רע וטוב באותו מידה, אם את מספיק אובייקטיבית, 100% אובייקטיבית, אז לא הבנת מה רצו בכלל. נכון. אבל אם אני ממש ממש לפני האובייקטיביות בעצם, אני יכולה... את עדיין מבדילה בין חוכמה לתקשור. לא, אבל אני יכולה לשחק עם זה. לא, את בא, עכשיו, המשחק שלך הוא עד כמה אובייקטיבית את רוצה להיות. הרבה. שנייה, אני מסביר לך מה המשחק שלך. המשחק שלך זה כמה אני רוצה להתייחס לדברים בצורה אובייקטיבית. זאת אומרת, ברגע שמישהו אומר לך כמה את משהו, כמה אוהב אותך נגיד, אומר לך, כמה אני אוהב אותך נגיד, עכשיו יש לך בחירה. אם תהיה אובייקטיבית לגמרי, מה ההבדל בין אוהב לשונא? אין משמעות. אם תהיה פחות אובייקטיבית, אבל עדיין תהיה אובייקטיבית, תגידי, אוקיי, אוהב לשונא זה אותו דבר. ואם תהיה הרבה פחות אובייקטיבית, זה תגיד, רגע, זה שהוא אוהב אותי זה רע, זה שהוא אוהב אותי זה טוב. זאת אומרת שברגע שמישהו אומר לך שהוא אוהב אותך, עכשיו נגיד, את צריכה לבחור איזה משחק את רוצה להשתתף. טוב, פה זה מוקש. רגע, אני מבין, אחרי אנחנו מדברים על זה. לכן, כי בדברים אני... אחרים, למשל, בתחומים אחרים, אפשר לשחק עם זה. אפשר לשחק עם זה. בכל תחום כאילו... אפשר לשחק עם זה. באהבה זה קשה. אותו דבר, אני מסביר לך. אני מסביר לך. תקשיבי. אז למה צריך אהבה בכלל? צריך. למה תמיד דוחפת את המילה צריך? כי צריך. כולם אומרים שצריך. מי צריך? תשאלי את מי שאומר שצריך.
עוד פעם, תקשיבי. אני מסביר לך מה קורה. בא בן אדם אומר לך, אני אוהב אותך. דוגמה. עכשיו יש לך שתי, יש לך כמה אפשרויות. המשחק הוא בעצם כמה את רוצה להיות במוחלט, כמה את רוצה להיות בחסי. אם את תהיה במוחלט מוחלט, את לא, אין לזה שום משמעות שאומר לך אוהב או שונא. גם אומר לך, אני שונא אותך, אני אוהב אותך, אין משמעות. אם את פחות במוחלט, ואת עדיין, אבל באופן יחסי, את עדיין מאוד אובייקטיבית, את אומרת, אוקיי, אוהב אותי ושונא אותי, זה לא באמת משנה. כי אני צריכה להיות עצים בפנים, וזה לא משנה. נגיד. אבל יש לך את הבחירה לבחור להזדהות עם היחסי. את יכולה לבחור להיות בן אדם. את יכולה, יש לך את הסקאלה של אלוהים והבן אדם. אלוהים לצורך העניין זה השלמות, שאין הבדל בין טוב לרע. בן אדם זה ההבדל בין טוב לרע, דבר להיפוכו. עכשיו, כל המערכות יחסים, כל האינטראקציות פה, הם סביב הדבר, סביב היש הבדל בין דבר להיפוכו. אותו אני אוהבת, אותו אני לא אוהבת, זה יפה, זה לא יפה, זה אני רוצה, זה לא רוצה, זה טעים, זה לא טעים, זה מאוד טוב, זה מאוד רע. המשחק של החיים הוא בסקאלה של ההפכים. אוקיי. יפה. עכשיו, את יכולה לבחור, הבחירה שלך כרגע היא בין איפה אני רוצה למקן את עצמי בסקאלה, במוחלט או ביחסי? את בוחרת. את רוצה להשתתף במשחק? שיש יתרונות וחסרונות, את צריכה להזדהות עם מחשבות יחסיות. אוקיי. נגיד לדוגמה שאת רואה משחק כדורגל בטלוויזיה. עכשיו יש לך שתי אפשרויות. בואי להגיד, לא מעניין אותי כדורגל, ואז לא אכפת לך מי נצח או הפסיד. אבל אם את אומרת, טוב, אני עכשיו חייבת לראות את המשחק הזה, נגיד שמכריחים אותך לראות את המשחק, וזה משעמם אותך, ואת רוצה לא להשתעמם, מה שאת צריכה לעשות זה פשוט לנקוט צד. להגיד, אני רוצה שהכדור הזה יהיה שם. סתם, למה שלא יהיה הפוך? למה כן לבית צבע לבן, לבית צבע שחור, אז מה, אולי שחור? ככה, להגיד, זאת אומרת, לבחור צד, להזדהות איתו, ובאופן יחסי, להגיד, אני רוצה אחד מהצדדים, ואז אומרת, המשחק מתחיל לעניין אותך. ואם את רוצה שהוא יותר עניין אותך, אז את צריכה יותר לרצות. אלה שצועקים, גול, או... זה למה? כי הם מאוד רוצים שאחד מהצדדים ינצח. עכשיו, ככל שאתה יותר מזדהה עם אחד מהצדדים באופן סובייקטיבי, ואתה בעצם הופך אותו לאובייקטיבי. זאת אומרת, מה זה נקרא להזדהות? לקחת דבר סובייקטיבי ולהפוך לאובייקטיבי. שאתה לוקח דבר שהוא אפשרי, ואתה אומר, זה מחויב. שאתה לוקח דבר, אתה לוקח את חצי הכוס, ואתה אומר, רק זה נכון. עכשיו, ככל שאת לוקחת דברים סובייקטיביים ומתייחסת אליהם בצורה יותר אובייקטיבית, זאת אומרת, במובן של את משקרת את עצמך ואומרת, לא נכון, זה באמת ככה, על משהו שהוא לא באמת ככה, ככה במילה, המשחק נהיה יותר ממשי, יותר אמיתי, יותר רציני, יותר עם כל הסיפורים. וככה, כאילו, אתה לוקח צד. בדיוק, ואז יש את היתרונות והחסרונות. היתרונות, שאז אם הקבוצה שלך מנצחת, את הולכת לרקוד ברחוב. החסרונות, אם הקבוצה שלך מפסידה, את חובה את המציאות ביתר. בגלל הראשונות את כדורגל. זה לא משנה, זה אותו דבר משהו אחר. הבנתי. רגע, אבל... אותו דבר לגבי כל תחום. לדוגמה. מה חשוב לך בחיים, נגיד? לא, כאילו, נגיד... מה חשוב לך בחיים? אחד. יש משהו שחשוב לך? תני דוגמה למשהו שחשוב לך בחיים. אבא שלי. אבא שלך אפה לדוגמה. האם מחויב המציאות שאבא שלך יהיה חשוב לך? לא. לא מחויב. את יכולה בעקרון להתייחס אליו בדיוק? לא, אני כבר הייתי במקום. את יכולה בעקרון להתייחס אליו בדיוק מה שמתייחסת לפילים שנמצאים בו בחדר עכשיו. ברמה עקרונית. כן. את יכולה להתייחס אליו יותר גרוע. את יכולה גם להתייחס אליו כמו שהיא מתייחסת עם אפו היטלר נגיד. זאת אומרת, יש לנו סקאלה. אני מאוד אוהבת אותו, מאוד שונאת אותו, לא אכפת לי ממנו. באמת? יש לנו סקאלה. אחד, אני מאוד אוהבת אותו. שתיים, אני מאוד שונאת אותו. שלוש, לא אכפת לי ממנו. מהפילים, לא אכפת לך, מית לרצונת, את אבא שלך את אוהבת. עכשיו תסתכלי. אבא שלך קיים. עכשיו, האם את חייבת להתייחס אליו בתור אני אוהבת? לא, כי ברמה עקרונית, את יכולה להגיד לא אכפת לי, את יכולה להגיד לי שונאת. עכשיו, מה המשמעויות? את המשמעות כאן, אם תגידי לא אכפת לי מאבא שלי, אם יהיה לו טוב או רע, לא אלא לא הוריד. אם תגידי אני מאוד אוהבת את אבא שלי, אז אם יהיו לו דברים טובים, את מאוד תהיה מאושרת, מסליחה שהוא בריא, ואם לא, את מאוד מנוקד. אם תגיד אני מאוד שונאת אותו, אז אותו דבר הפוך, אם יהיה לו מאוד רע, יהיה לך מאוד טוב, יהיה לו מאוד טוב, יהיה לך מאוד רע. אותו דבר. ואת בוחרת מה את רוצה. את צריכה להבין מה המשמעות של זה. אבל בעולם היחסי הזה, אנחנו חיים בעולם יחסי. הכל יחסי. גם שאת אומרת, דוגמה, זה דלת ביחס לקיר. נכון. אני ביחס ללא אני. הכל זה ביחס. אבל זה דברים, אתה יודע, כאילו זה...
זה דברים מוטמעים ומושרשים. ברור, הייתי בטוח שתגידי את זה, זאת אומרת, תגידי כן, אבל זה לא באמת יחסי, אבל זה... לא, כי אני מבינה שזה יחסי, אוקיי, אני... כשנולדת... לא, נכון, הייתי גם... בגיל אפס, זירו... לא היה כלום. לא היה שום משמעות לאבא שלו, אחים שלך, מה אתם עשירים שום דבר. אה, כיף. גם לא היה כיף. גם לא היה כיף. נכון. כי עוד לא היה כיף. נכון. לא הייתה מודעות. לא הייתה מודעות. בשנייה הראשונה של התודעה, אין טוב ורע, מה אתה רוצה? אין אני ולא, עוד אין אני ולא אני אפילו. מה... נכון. יפה. כל הצוות הגיעו עם התודעה. זאת אומרת, שזה תהליך של שנים שהתפתח. אבל זה משהו שבכל להגיד, רגע, כן, כאילו אני מנסה לחשוב, ההורים שלך, לדוגמה, לא מדברים עליה, אבל נגיד, אתה כאילו, אתה נמצא כאילו בקו המשווה איתה? לא, אני במקום שאני בוחר מה אני רוצה להרגיש ביחס לכל אובייקט. אבל אם קורה משהו רע? שמעת מה אמרתי? מה? אני במקום שאני בוחר מה אני רוצה להרגיש ביחס לכל דבר שקם בחיים שלי. כן. לא רק אם קורה משהו רע להורים שלי יכול להיות שלא אכפת לי, גם קורה משהו רע לי יכול להיות שלא אכפת לי. אני בוחר להחליט. זה אני רוצה שישנה לי, זה אני לא רוצה שישנה לי, זה אני רוצה להשתתף במשחק, זה אני לא רוצה להשתתף במשחק. כאילו מה, אתה עושה מניפולציות על הרגל שלך? לא מניפולציות. לא מניפולציות, אתה עושה כאילו אתה... לא מניפולציות, לא קשור לך. לא מניפולציות, נו, אבל אתה כאילו, אתה בוחר, יש לך את הבחירה? כן, אני אסביר לך גם, כן. גם אתה ממש אוהב משהו? לא משנה מה, אני בוחר אם לאהוב אותו או לשנוא אותו. אוקיי. עכשיו אני אסביר לך איך את מפתחת את היכולת שלך לתמרן בין הדברים. אוקיי. איך את יכולה לגרום לעצמך להתייחס לדברים בצורה יותר... אני חושבת שמצמנים אותי. איך את יכולה לקחת משהו שאת אומרת, אני לא מוכנה בשום פנים באופן, ולהפוך את זה ללא אכפת לי. כן. תשובה. בעצם השאלה היא זה איך להפוך מחויב לאפשרי. תשובה. זאת בעצם התשובה. מה זה אומר? זה תהליך של פיתוח פה במוח. Okay. מה זה אומר פרקטית? ככל שתקחי יותר דברים בחיים שלך שאת בטוחה שהם נכונים ותצליחי לגרום לעצמך לראות או שהם לא נכונים או שהם לא רק נכונים אלא יש להם עוד צדדים, ככה יהיה לך יותר קל לקחת את החוויות שלך ולראות שאני לא באמת חייבת להרגיש את זה. זאת אומרת שיש פה סוג של חשיבה באופן כללי. הרעיון זה לקחת דברים שנראה לך שהם בטוח נכונים, ולהתחיל לבדוק למה הם לא רק נכונים, למה הם גם לא נכונים. זאת אומרת, כל דבר שאת חושבת שהוא נכון, לשאול את עצמך למה זה גם לא נכון. Okay. עכשיו, ככל שאת עושה את זה ביותר מקרים, ככה היכולת שלך, בזמן אמת, קורה משהו, את בשני אחד יכולה להכניס רגע אחד, אני רוצה להגיד שזה נכון, ואני רוצה להגיד שזה לא נכון. אתה רואה את התמונה, כאילו את התמונה גדולה בסופו של דבר. כן, אבל אני אומר יותר מזה, אני אומר שזה סוג של יכולת, כמו חדר כושר. נגיד שמישהו אומר, אני לא יודע, אומרים לו, לך לחדר כושר. זאת אומרת, הרעיון כזה. הרעיון זה בעצם לפתח את היכולת שלך, לקחת דברים יחסיים, שכרגע נראים לך כמוחלטים, ולהתייחס אליהם באופן אמיתי, שהם יראו לך יחסיים ולא מוחלטים. עכשיו איך עושים את זה? בהרבה דוגמאות, לדוגמה. כן, לדוגמה. כל פעם נגיד שאת אומרת על משהו שהוא טוב או רע, זה לא טוב או רע, ביחס למה שאני רוצה כרגע זה טוב או רע. לדוגמה, זה כבר לוקח משהו מוחלט, הופך אותו ליחסי. לדוגמה, יפה ולא יפה, אל תגידי על משהו שהוא יפה או לא, תגידי, בעיניי כרגע זה נראה יפה. עכשיו, אני לא אומר מה תגידי לאחרים, אם שואלים את אחריך חולצה, אני לא אומר לך, תגידי לה, בעיניי כרגע זה נראה. לא מעניין. למרות שאם זה או זה או זה, אז תבחרי את ה... תגידי בעיניי כרגע, ואם היא לא מתאימה, שתקפוץ מהחלום. בסדר? אוקיי. ברמה העקרונית, אני לא אומר לך מה להגיד כלפי חוץ. כלפי חוץ, אומרים לך, נגיד, ביי, באים להרביץ לך, תגידי, אני לא רוצה, זה רע לי. תגידי, בעיניי כרגע, לפי מה שאני מבינה, נראה לי שיש יותר חסרונות, וזה שתרביץ לי לך. אוקיי. לא. אבל במוח שלך, במוח שלך פה, או פה, את צריכה כל הזמן לזכור, זה לא באמת רע. זה רע רק בגלל שאני לא רוצה את זה כרגע. זה לא באמת טוב. זה טוב רק בגלל שבאופן יחסי אני כרגע יותר רוצה את זה מלא רוצה את זה. אוקיי. פשוט במשך היום, התרגיל שלך לצורך העניין, זה במשך היום לקחת, אפשר להביא פה הרבה תרגילים, אתן לך דוגמאות לרעיונות לכיוונים. זה לקחת לדוגמה דברים שנראים לך כטוב, וכל פעם שאתה רואה משהו שעושה לך טוב, רגע, זה טוב או
זה טוב כי כרגע אני יותר רוצה את זה ולא רוצה את זה. את לוקחת דבר שעושה לך רע. רגע, זה רע? או שזה, לפי מה שאני רוצה כרגע, זה יותר רע מטוב. עכשיו, נגיד שאת רואה משהו רע, זה רק רע, אולי זה גם טוב. את רואה משהו טוב, זה טוב, אולי זה גם רע. להתחיל לקבל פרספקטיבות. זה בלבול. למה בלבול? זה כאילו לקבל... זה מביא אותך למקום של אני לא יודעת אם זה טוב או רע. נכון. יפה, ולא יודעת אם זה טוב או רע, אף אחד לא יכול להם עליך, שאין לך רע. אף אחד לא יכול לתת לך מתנה, אבל אף אחד לא יכול גם לגנוב אותך. תגיד, אז למה בכלל לזוז? כאילו ברגע שאתה מגיע להבנות האלה, תשובה, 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 תשובה. אם טוב, טוב, רע, רע, טוב. תקשיבי, בתפיסה שלך כרגע, במוח שיש לך כרגע, את חושבת שאם בן אדם יגיע למצב שאין הבדל בין טוב לרע, הוא לא יעשה כלום. כי אם אין הבדל בין טוב לרע, למה לעשות? נכון. יפה, אבל אם את תביני ב-100% שאין הבדל בין טוב לרע, אז גם לא תהיה לך את השאלה למה לעשות כשאין הבדל בין טוב לרע. כי אם אני מדבר טוב לרע, אז אין שאלה למה לעשות כשאין טוב לרע. כי אין הבדל הרי, נכון? אז למה לשאול? זה משהו שהוא... זה כולם בסוף מגיעים לשאלה, כי כולם בסוף מגיעים לשאלה הזאת. אם אין הבדל, אז למה לעשות? השאלה זה אחת השאלות הקלאסיות. כאילו, יש שאלה יותר מזה, אז איך אני אחליט בסוף? נכון. תשובה לפי מה שאתה רוצה, איך את מחליטה היום? לפי מה שאת רוצה. נכון, לגמרי. ולפי מה את רוצה? לא יודעת, זה מה שאני רוצה. נכון. אז בסוף תחליטי לפי מה שאת רוצה. מה שאני בעצם נותן לך ברעיון, זה שתהיה לך את הזווית, את ההבנה שלגם אין טוב ורע. זאת אומרת, יפה, עכשיו תסבירי לי מה הבנת, שנייה, איך את יכולה לתרגל ולפתח בתוכך את היכולת, את היכולת התפיסה הזאת? להתבונן יותר בסיטואציה ולראות ולהבין למה, מה אני רוצה באותו רגע ומה קורה ואם זה טוב או לא טוב. לא. לא. זה אומר עוד פעם, זה אומר לקחת תחושות אובייקטיביות ולהפוך אותן לסובייקטיביות. כל פעם שאת חושבת שמשהו נכון בצורה אובייקטיבית, תבררי האם באמת זה ככה או שרק אני חושבת שזה ככה. כן. תסבירי את זה. כל פעם שיש משהו, בפשיטות, כל פעם שאת חושבת שמשהו נכון, תשאלי את עצמך, אולי זה לא נכון, למה זה גם לא נכון? רגע, ולגבי כל דבר, רצונות, רגשות, נגיד רע לך משהו, אולי זה טוב, טוב לך, אולי זה רע. ההתחרפן לגמרי מדבר כזה. נכון, תעשי את זה. יש פרק בספר הזה שאומר, להשתגע כדי לשמור על השפיות. בחיים פה, אם את רוצה להישאר שפויה, את צריכה להשתגע. זאת אומרת, כי אם את תגידי לחשוב רק בצורה הגיונית שזה טוב וזה רע, זה מאוד מלחיץ. נכון. ואם את אומרת, אני אשתגע, אם את אומרת, אני אשתגע, אני אגיד, לא יודעת. שוגעת, אבל אז אני לא יכולה להשתגע מרוב לחץ. נכון. עכשיו את משחקת. את משחקת, משחקת את המשחק, והמשחק מלחיץ אותך, פוס, לא יודע. יש פחד, כאילו, מהלא נודע, אתה מבין? כאילו... לא, הפחד הוא לא מהלא נודע. הפחד הוא מזה שאת חושבת שיקרו דברים שאת לא רוצה אותם. את לא מפחדת ממה שאת לא יודעת, את מפחדת מזה שאת חושבת שיקרו דברים שאת לא רוצה שיקרו. תקשיבי, בואי נסכם את מה שדיברנו, כי תרצי. אנחנו בעיקרון הסברנו קודם כל מה זה רע, שאלה מה זה רע. כן. תסבירי לי, מה זה רע? רע זה שאני לא... ההבדל בין הרצוי למצוי, נכון? למה לא? זה נכון, למה את שואלת? אם זה נכון, למה את שואלת? יפה, אז אל תשאלי. לא שואלת. יפה, מה זה רע? לא, אבל תדברי עלייך, תדברי עלייך. רע? הרצון שלי שהוא שונה מהמציאות. יפה. כפי רמת הפער, כמה זה רע? ככל שאפשר קונפליקט, כאילו. ככל שאני יותר רוצה ויותר הפוך יותר, יפה. מה זה דיכאון? עכשיו, ככל שיותר אני רוצה משהו ויותר הפוך, כך יותר דיכאון. ואם זה על העתיד, זה חרדה. אם אני מאוד רוצה שיקרה, ואני מאוד חושבת שאולי לא יקרה, אני בחרדה. ואם זה כבר כרגע, זה דיכאון. זה כל הסיפור אחר. נכון. עכשיו, האסטרטגיה שדיברנו עליה כרגע היא לקחת את הדברים שאת רוצה ולהפוך אותם ממחויב לאפשרי. זאת אומרת, לקחת את כל סולם הערכים שלה. אני רוצה שיקרה, מה אני רוצה שיקרה? למלא דף. מה אני לא רוצה שיקרה? למלא דף. אוקיי. ודרך אגב, זה אותו דבר, רק ההפך שלו. אוקיי. בעיקרון זה חייב להיות ההפך, כי אני מאוד רוצה שיקרה, אז את מאוד לא רוצה את ההפך, את מאוד לא רוצה את ההפך. עכשיו, מה שאת צריכה לעשות, לקחת כל פעם שכתוב אני רוצה שיקרה, רגע,
למה חייב שזה יקרה? ואם, מה, ואם זה לא יקרה, אז מה? עכשיו, אני לוקחת את אני לא רוצה שיקרה. רגע, רגע, למה אני לא רוצה שיקרה? חייב שלא יקרה? ואם זה יקרה, אז מה? זה מכניס אותך לסוג של פרופורציה, לסוג של מחזיר אותך אחורה בזמן לגיל אפס, שבו מבחינתך אם הוא מלך מה את מעדיפה? למות בגיל 70 או למות חולת סרטן בגיל 3? היית אומרת לא אכפת לי. אמת או לא אמת? נכון. אם מחזיר אותך לגיל אפס, מה את מעדיפה? להיות עניה או עשירה? גיל אפס ושנייה. עניה או עשירה? למה? מה אכפת לי? מה זה משנה? מה זה אומר בכלל? מה זה נותן? אבל מה עם כל מה שצברנו עד עכשיו? הוא ממשיך לשמש אותך לצורך החיים, את חיה. נכון, אני אומרת... אבל הוא לא מחייב אותך. נכון. ואתה יודעת עוד פעם, את עדיין משתמשת בכל הידע שיש לך, בעדפות, ברצונות, אבל הם לא מחייבים אותך, כי אתם יכולה להגיד, וואלה, זה לא באמת משנה בכלל. כי את כאילו מסתכלת את מבחוץ, מהמקום שלה מחוץ למציאות. אוקיי, אני מבינה מה אתה אומר, זה קשה, אבל אני יודעת. זה קשה. כי עוד לא ניסית. או ניסית קצת. אני מנסה קצת, אבל כן, בסדר. אוקיי, תסבירי לדוגמה, תסבירי את הגישה הזאת. מה את עושה? את לוקחת דף של... לוקחת דף, ואני מושמת את הדברים שאני רוצה ודברים שאני לא רוצה. את אפילו מדרגת אותם. מה, אני הכי רוצה ואני הכי לא רוצה? לפי אפילו מספרים, נגיד. לפי סדרי עדיפויות, בדיוק. ואז אני שואלת אם זה באמת מחייב שזה יהיה ככה, ולמה זה יהיה ככה, להתחיל לחפור, נכון? ככל שיותר דברים ברשימה הצליחו להוריד את רמת אני חייבת שזה יקרה, ככה יהיה לך יותר רוגע. יותר רוגע, פחות חרדה. בדיוק. עכשיו, אם המשחק ישעמם אותך, במרכאות, אם נגיד, תגיד, טוב... מה קורה שמגיעים לשעמום באמת? כי חרדה, מה למה? אם יש פה פרק בספר שגם אומר שעמום יוצר פחד וחרדה. לפעמים מרוב שעמום, אתה מתחיל להמציא לעצמך סיבות שמפחידות רק יפה. עכשיו, אם לדוגמה דברים, אם החיים התחילו לשעמם, אתה יכול שתי דרכים להתמודד עם זה. פוץ מאחר, לא? לא, לא, לא. אפשרות אחת, להיות עוד יותר אמיתית עם עצמך, ואז לא יהיה אכפת לך שמשעמם לך. אפשרות שנייה, נגיד שעכשיו תתחיל להגיד... אני תגידי אפשרי. אני אומר, זה אפשרי בניסיון אישי. איך? אני אפשר, אני רוצה, טוב, אחר כך, דקה אתה רק תגיד לי, אתה אמרת משהו בהרצאה, אני רק רוצה לשאול אותך. אוקיי. על שאתה יוצא מעיניים ואתה פתאום פותחת עיניים ו... אני לא אמרתי את זה. אתה כן אמרת את זה? אמרתי שאני יוצא מעיניים? אמרתי בלי לעצום עיניים. אמרת בלי לעצום עיניים? מי אמר שאתה לעצום עיניים? לא, נתנו כאילו ש... כאילו... שעברה שעה. זה סוג... לא, זה סוג של משהו אחר. זה סוג של כמה כנה... תראי, אם פעם אחת תהיי כנה עם עצמך ב-100%, את תמיד תוכלי לחזור לשם. וכשתמיד תוכלי לחזור לשם, התודעה של הסוג של...